שער הגלגולים, שיעור מספר 11, בהקדמה ג' זה שיעור שלישי. מה למדנו? בשיעור שני בחלק ג' שהיה שיעור עשירי, למדנו שקין והבל הם פרטים של החטא הכללי של אדם הראשון. כל החטאים כולם הם פרטים של חטא האהבה. דהיינו של הרצון ליתר דבקות. היות ואדם רוצה יתר דבקות, אז הרצון הזה גורם לו לפגמים, כי הוא רוצה את האור, את אור האהבה. אז הדבקות הזאת צריכה להיות גם בימין וגם בשמאל. גם צריך להשתמש ברצון לקבל, וגם צריך את הצורה המשותפת. גם האמצעים לאהבה שהם ימין, שהוא מבחינת הבל, ושמאל, שהוא קין, פוגמים ונופלים לעמקי הקליפות. לכאורה, האמצעים האלה, אם היו פועלים נכון, הם היו בונים את כלל האהבה שהוא קו אמצעי. אבל אם הם פועלים לא נכון, אז הבל, שקם בתחילה על קין, להורגו, או להכניעו, הוא גורם לכך שאחר כך קין בא לקום ולהכניע. כתוב היקום קין. אם הוא קם, כנראה שהוא נפל קודם, הרי הם עמדו שם. כנראה שבל, דיינו, קו ימין, הימין, צד האמונה אומרת, אני אשפיל את קו השמאל, את החיצוניות היא לא קיימת. לא צריך לקיים מבחינה חיצונית, לא צריך את הרצון לקבל, אפשר לשרוף את הגופה. אז קם הטבע הרגיל של האדם ואומר, מה זאת אומרת אני לא קיים? החשקים שלי לא קיימים, אז החשקים מורידים את האמונה לגמרי, ורוצים לבנות מגדל בבל עד השמיים. למרות שהגוף שככה מנסה לפעול, הגוף נרעש. אם הנשמה לא נותנת לו את המנוחה, הוא כל הזמן נע ונד, זה טבע הגוף. ובמקום שהגוף, קין, היה יכול לקבל תמורה גדולה אם היה נדבק בהבל, והיה נותן להבל להוביל. כמו שעשיו, היה צריך לתת ליעקב להוביל, כמו שהאמן, היה צריך לתת למרדכי להוביל, כמו שאומות העולם צריכים לתת לעם ישראל להוביל. אז ברגע שהם נפלו, אז גם האמצעים לקדושה נותנים לקליפות, נתונים לקליפות, ולכן אנחנו מבקשים אמצעים לא נכונים כדי לעורר את האהבה. כאשר אדם מנהל את מלחמותיו, אז ישנו עיבור של בחינות בתוך האדם עצמו, של חלקים שבו שכבר מתוקנים. עיבור בחייו ממש. העיבור הפנימי הזה הוא כדוגמת עיבור חיצוני, רק שההבדל הוא בין התעוררות ללידה מחדש. אדם, כשהוא צריך להיוולד מחדש, זה כמו עיבור חיצוני. בתוכו עצמו זה להתעורר למשהו שכבר קיים בו. הניצוצות, יש ניצוצות מתוקנות בנפש האדם. הן אינן מתגלגלות, אלא מתעברות. וזה לא קורה תמיד. יש בך דברים שכבר תיקנת. אם כבר תיקנת אותם, אז מדוע הם לא מנהלות אותך? התשובה, זה עניין של מסורת. האם אתה מעריך, יודע לכבד את מה שכבר עברת, או שאתה מכבד רק מה שאתה מרגיש עכשיו, רק את עצמך? האם אתה מבין שאבותיך ואבות אבותיך, גם אם אתה לא מרגיש אותם באותו רגע, אתה צריך לכבד אותם? אם לא תכבד אותם, לא יאריכון ימיך על האדמה.
מדוע? מכיוון שהנקודות הפנימיות האלה שחווית כקדושה, כרשימות של אמת, אם אתה לא יודע לעורר אותם, להתעבר מהם ברגעים הלא טובים שלך, או ברגעים אפילו לא לא טובים, ברגעים שבו משהו חדש מאתגר אותך, ולא תדע לעורר אותם, זה להתעבר מהם מהרגעים הטובים, לא תצליח. כל דור בא לתקן דברים מסוימים. כל אדם בא לתקן דבר מסוים. כל מקרה זה הזדמנות לתקן משהו. מקום התיקון הוא בעולם הזה. לכן הוא בא לעולם הזה. הוא בא למקרה כדי לתקן. החוקים של התיקון בעולמות העליונים והקודמים הם כמו החוקים בכל דור ודור. רק החוקים הם אותם חוקים של התיקון, רק החומרים שונים. דיינו, חומר הגלם לתיקון הוא שונה, אבל כל הדורות צריכים לתקן אותו דבר. את מה מתקנים? התיקון הוא לייצר את היחד הנכון בין צד הבורא לצד הנברא שבאדם, בין קין להבל, בין החיצוני לפנימי, בין השמאל לימין. ומבחינה חיצונית זה שאם אתה תתייחס נכון, יהיה לך יחס נכון לבורא, אז תוכל גם לתקן את עצמך. וזה בא במקביל. אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. שאלה 5 מהשיעורי הבית הקודמים, רשום שאלה, האם הנשמה שבאה בגלגול יכולה לבוא מראש כבר עם עיבור? הסבר ונמק, אז זה מה שהבנתי מהרב, שייתכן שאדם בא מראש בנשמות צדיקים שעוזרים לו, ואפילו מבחינות קודמות בכדי לסייע לו. אז קודם כל אני אשאל מה זה הבחינות קודמות, והשאלה השנייה שאני אשאל, מדוע אנחנו אומרים שהם נשמות צדיקים אם הניצוצות האלה הן ניצוצות שהן לא מתוקנות בצורה שלמה, אלה הם בעצם עברו כל מיני עבירות למיניהם. השאלה היא, כתבנו שהניצוץ שלא נתקן כלל, כך אומר, תסתכל בפסקה האחרונה שלמדנו בשיעור הקודם, ונמצא כי הניצוץ שלא נתקן כלל, על ידי קיום המצוות המתייחסות לו, או שעבר עבירה מאותם שאין לו תחייה, הוא מתגלגל בגוף השני ונקרא על שמו. זאת אומרת, ניצוץ, שזה אור חוזר, שנתון לקליפה, צריך להתגלגל כדי להסיר ממנו את הקליפה, על ידי עבודה שיעשה, יזדקר ויעלה לאצילות. והניצוצות שנתקנו במצוות, אלה שנפגמו בעבירה קלה, באים בעיבור הנזכר, אף על פי שהוא גם כן גלגול. אז הם כן יכולים לבוא. הם באים בגלגול, אבל הם באים בעיבור. אבל יש ניצוצות, הם גם יכולים לבוא בגלגול. זאת אומרת, יש שתי סוגי גלגולים. יש גלגול של נשמות שעוד לא באו לידי תיקון, וצריכים לתקן אותם. יש נשמות שנתקנו, אבל נגיד נתקנו 3/4. יש עוד 4 שצריך לתקן, הם גם באים בגלגול. אבל יש נשמות, ניצוצות, שנתקנו לגמרי. האם גם הם באים? אז הוא אומר, אך הניצוצות שלא נפגמו בעבירה, אחר שנתקנו במצוות, וכבר נתקנו במצוות, ולא לא נפגמו. הוא אומר, הם אינם באים כלל. מה זאת אומרת אינם באים כלל? הם אינם באים כלל בעיבור. זאת אומרת, בעתו לו בקופסה.
למרות שהיה טוב, נסתלק, הוא לא מרגיש את זה. אם יהיו לו, אולי ירגיש שלם, ולא ירצה לתקן עוד. אז לא מביאים אותם עוד פעם בגלגול, אבל כן הם יכולים לבוא בעיבור. לכן הוא אומר, זולתי על ידי עיבור בחיים. וגם זה אינו אלא אם יזכה. זה כמו לזכור את המעשים הטובים הקודמים. אז אם עשיתי כבר טוב, בשביל מה אני צריך לזכור את זה? אתה רוצה לאתגר אדם. אתה אומר לו, תשמע, בכיתה ב' אתה צריך ללמוד כבר כפל. הוא אומר, אבל אני יודע חיבור. מה זה עוזר עכשיו? בשביל מה אתה מזכיר לי את זה? אלא אם כן אני מזכיר, אם אני מזכיר את זה כדי לא לעשות את העבודה, על ללמוד כפל, אז זה לא טוב. אבל אם אני מזכיר את החיבור כדי שאני אשתמש בזה כדי ללמוד איך לעשות כפל, אז אני לא מבטל את העבודה. אני רק משתמש בזה. אז לפעמים, מלמעלה, משכיחים מאיתנו את הדברים הטובים שיש בנו. ואתה שואל את עצמך, אבל עשיתי כל כך מעשים טובים. הייתי כל כך בסדר, ועוד פעם יש לי את כל הבלגן הזה בראש. זה בגלל שאתה מחפש את המעשים הטובים כדי לקבל שכר, לא כדי לעשות איתם עבודה. אם תחפש את המעשים הטובים שלך כדי לעשות איתם עבודה, אז הם כמו באים בעיבור. לכאורה, אין לי מה לעשות איתם. הם כבר מתוקנים. מה יש לי לעשות איתם? באתי לפה לתקן, באתי פה לעבוד. זה כמו שאתה עומד במפעל, ועכשיו אתה צריך לייצר, זה ייצור קשה, אז בעל הבית מתחכם ואומר, אני אשים עכשיו תמונות של דברים שכבר ייצרנו, כמה הם יפים, לאחר שיצרנו אותם ונשתמש בכוח הזה כדי להמשיך לייצר. ויש כאלה פועלים, שנכנס להם התימות בלב, אומרים, הנה, כבר עשינו, בשביל מה לעשות עוד פעם? שיתנו לנו שכר על מה שעשינו, אבל אתה צריך להמשיך לייצר. את השכר הזה קיבלת ואכלת כבר. הילדים עוד רעבים בבית, צריך להמשיך לייצר. לכן אחד הדברים החשובים שאדם יבין בגלגול נשמות, שהוא בא פה לתקן. הוא בא לפה לעבוד. זוג מתחתן, באנו לתקן. השאיפה הזאת, זהו, שעכשיו הכל יהיה טוב, היא שאיפה לא אמיתית. תשתמש בטוב שהיה לך אתמול, כדי שהיום גם תתקן את מה שמגיע היום, זה מצוין. גם מבחינה אישית. אבל אתמול קמתי, למה היום אין לי חשק לקום בחוזקה? כי אתה צריך להמשיך לתקן. אם עשיתי אתמול ספורט, למה גם היום אני צריך לעשות? א', צריך לשמור על הקיים, וב', צריך להמשיך להתקדם. נכון, אני רוצה להעמיק דווקא בנקודה הזאת, עוד פעם, לגבי הניצוץ שבא בגלגול, שהוא מבחינת עיבור, הוא ניצוץ שהוא לא מתוקם בצורה שלמה. אז אני שואל עליו כרגע, שהוא מגיע עם האדם מרגע שנולד, אנחנו אומרים. עכשיו, קודם כל אני שאלתי בעצם, למה אנחנו אומרים שאלה בעצם נשמות צדיקים, אם זה ניצוץ שהוא לא תוקן בצורה מלאה, איך זה נשמות צדיקים? אני שואל. כי הם תקנו. כי לא תקנו, אנחנו אומרים. הם תקנו כמעט הכל. כמעט הכל. אז אני שואל, מה זאת אומרת כמעט הכל, אבל... אוקיי, אז מה זה אומר כמעט הכל בעניין הזה? נפגמו בעבירה קלה. אז הוא אומר, אף על פי שהוא גם כן גלגול. זה כמו עיבור. זה גלגול, אבל זה לא עיבור. זה עיבור בתוך הגלגול. לא. כלי הגלגול. לא, לא, לא. ניצוצות שנתקנו לגמרי, זה עיבור בתוך הגלגול. ניצוצות שנתקנו קצת, הוא אומר, זה... הם באים בעיבור הנזכר, אבל אף על פי שהוא גם כן גלגול. זה גלגול, זה לא ממש עיבור. זה גלגול, כי הם צריכים להמשיך לתקן, אבל הם גם עוזרות. זאת אומרת, אם היה לך משהו שכבר יתקן, נגיד ראובן, תיקן 3/4, והוא בא עוד פעם בגלגול, או עם נשמה אחרת, או לבד. אם הוא בא לבד, הוא בא גלגול. אם הוא בא עם נשמה אחרת, נגיד עם שמעון, אז הוא בא גם לעזור לשמעון, אבל הוא עדיין צריך לתקן גם את עצמו. אז זה כמו הוא בא לעזור, אבל יש בו גם גלגול. אז יש בו גלגול. למה? כי הוא לא גמר לתקן. אבל הוא גם בא לעזור, אז יש בו גם גלגול. וזה הרבה נשמות צדיקים, ככה הם. הם גם באו לתקן. מעטים באים שמתוקנים לגמרי. ה-
העולה מזה הוא כי כאשר הנפש מתגלגלת בעולם הזה אין העיקר גלגולה אלא באותו חלק הפרטי הפגום המתייחס אל הגופו. מה זה אל הגופו? סביבת הפעולה הנכונה לתיקון הנשמה המתגלגלת, לתיקון חלק הנשמה הזקוק לתיקון. דיינו, אם אני צריך לתקן חלק בנשמה, ונאמר שהנשמה הזאת היא, יש הרבה מתקנים בעולם, לאן אני אקח אותה לתקן? לסביבה, ראויה לה. אני לא אקח את הנעליים שלי לשען, את הנעליים שלי אני אקח לסנדלר. אז אם הנעליים, אם אני נעל שצריכה להתקן, אז אני אביא אותה למי שמתקן, לגוף כזה, לסביבה כזאת של סנדלרים. אבל אם אני שעון, אני אביא את עצמי לסביבה של שענים, הגוף הוא הסביבה שבה באתי לתקן את הנשמה. עכשיו זו סביבה מורכבת. למה בן אדם נולד להורים מסוימים? לא בגלל שאלה היו ההורים שלו הוא כזה, אלא בגלל שהוא כזה, הוא נולד להורים האלה, והוא צריך לתקן. אז הוא אומר, כאשר הנפש מתגלגלת, למה היא מתגלגלת? הוא אומר, עיקר אין עיקר גלגולה, אלא באותו חלק הפרטי הפגום המתייחס אל הגופה. ושאר חלקי הנפש, מה איתם? שכבר באו בגופות אחרים ונתקנו שם, אינם באות שם. אלא בבחינת דיבור. זאת אומרת, הם לא תמיד באות. אם הן באות, אז הן באות בבחינת דיבור. זאת אומרת, אם גמרת לתקן משהו, הוא לא מגיע אליך למצב הבא. רק מי שזוכה ויודע להעריך את מה שקרה איתו, ויודע להודות על מה שיש לו, אז הבחינות האלה יכולות יותר לסייע לו לשלב הבא. אבל אם אדם חי רק את אותו רגע של פעולה, אז הדברים הקודמים לא מסייעים לו. לכאורה הוא מרגיש מה שעבר עבר. אבל מה שעבר מצוי בפנימיותך. אם תדע לעורר את הטוב שעשית אתמול, שהוא קיים בך היום, אז תוכל שזה יעזור לך. זה כמו עיבור. היית בשיעור, השגת דברים גדולים. אבל אם אתה אדם, שחי, רק את החיצוניות, רק את אותו גופניות, יצאת משהו, לא נשאר כלום. הוא לא עוזר לך. אותו דבר, היית בגלגול קודם ותיקנת משהו. מה שבא לתיקון זה מה שעכשיו החומר גלם. עם זה אתה מתמודד. אם אתה אדם נאמן ושומר ברית ואתה יכול להתחקות על מה שעשית קודם, אז זה עוזר לך. אז זה בא אליך בעיבור. ולכן, כאשר החלק המתייחס אל הגוף ההוא, יעשה איזו מצווה בעולם הזה, גם שאר חלקי הנפש המתעברת בו, תיטול חלקה במצווה. למה? כי גם היא מסייעתו מעשותו המצווה הזאת. על דרך הנזכר ליל, בסוד העיבור של איזה צדיק אחד. מה שאין כן כשחוטא, אם האדם חוטא, אז מה יקרה לאותו דבר, שהיה לו מאתמול שהוא תיקן. האם הוא התקלקל? לא. אומר, כשאדם חוטא, זהו החלק הפרטי, כי אין לשאר הנפש חלק בעונשו. למה? אומר יען, כי מסייעתו להיטיב ולא להר. בא בן אדם לעזור לך. ואם אתה לא מבין מה שהוא עוזר לך, אז מקסימום הוא לא תיקן איתך. לא יסייע אותו בתיקון. ואם תיקנת, הוא זוכה בזה. אבל אם לא תיקנת, וקלקלת, זה לא מפריע לו. למה? כי הוא בא לסייע לך. לכן אתה יכול לראות גם כשאתה בא לעשות טובה לחברך. באת וניסית לעזור לו. והוא לא שומר לך טובה על זה. ומדבר לך לשון הרע אפילו.
אם אתה נרעש, משמע שלא באת באמת לעזור. אם באת לעזור לו, אתה כמו עיבור בשבילו. ואם אתה כמו עיבור, ככה אתה יכול לבדוק את עצמך. האם המשפיע שלי היה בעל מנת להשפיע? אם כן, אם הוא יתרם, אתה זוכה בזה. לכן אם יש לו בן אדם דבר טוב, שלא יפחד לעזור. שלח לך ממך על פני המים. כי ברבות הימים, מה זה ימים? תמצא, מה זה ימים? שהפכת גם את הלילה שלך ליום. דיינו שכל פעם שבאת למקרה, ראית את הגילוי של המעבר למקרה. זה נקרא יום. לכן אברהם נקרא בא בימים. מה זה בא בימים? הוא אומר, הימים. כל פעם שהפכת את ההסתרה הזאת של המצב לגילוי, נהיה לך יום. וזה הלבוש של הנשמה כשבא לעולם האמת, כשאתה בא לפנימיותך. וזה נקרא בא בימים שמספר לנו הזוהר הקדוש של אברהם אבין. של התבוננות עוזר לנו בעיבור? נגיד עשיתי איזה מעשים מסוימים ואני עושה על זה התבוננות, אפילו יום למחרת, לוקח דברים טובים ועם זה מתקדם קדימה, זה סוג של עיבור וזה עוזר? זה יכול לעזור. זה יכול לעזור, וההתבוננות היא, או התפילה, עוזרת לנו לעורר את אותם חלקים היותר טובים שבנו. ככל שאנחנו יותר מעריכים אותם, יותר קשורים אליהם, יותר יודעים להודות עליהם, כשיש לנו נאמנות נפשית, אז הבחינות האלה יכולות לעזור לנו. אבל כשאין לבן אדם נאמנות נפשית, אז גם אם הוא עבר משהו נפשי אמיתי בתפילה, קרה דבר יפה מאיזה צדיק, והוא הרגיש שיש בזה דבר אמיתי, האם זה מלווה אותו, או שזה נשאר שם בספר לאותו רגע של התבוננות או קריאה. יש אנשים שכל מה שהם רוצים, שברגע שאני קורא שיהיה לי כיף, שיהיה לי נעים כשאני קורא, שיהיה לי שמח. הם לא עוזרים לעצמם. אז התשובה שלי אליך, זה תלוי כמה נאמנות נפשית, כמה אמת יש באדם הזה. ככל שיש בו יותר אמת, יותר נאמנות נפשית, אז יכול לעזור לו יותר. ככל שיש לו פחות, אז עוזר לו פחות. אבל זה בהחלט אימון טוב. ונמצא. כי בעת שנולד האדם בגלגול, כל הנפש, בכללות חלקיה מתגלגלים שם. אבל עיקר הגלגול איננו, אלא לאותו החלק הפרטי המתייחס אל הגוף ההוא. הבא להתקן ממה שפגם בגוף הקודם. השלב ראשון, בא לתקן את מה שפגם. וגם, אם אינו זוכר מה פגם, ירגיש בחוסר שלמות עד שיבוא, עד שיתקן. ואל לו לאדם להיות בעצב או בחוסר שמחה כאשר בא לתקן, אלא ישמח, כי זה יהודו בעולם הזה. תארו לכם, אדם מוכר נעליים. מוכר נעליים. נכנס לו אחד לחנות, קונה זוג נעליים. שמח. שם את הכסף בקופה. בא עוד אדם לקנות נעליים, מתחיל לבכות. שואל, למה אתה בוכה? ואני כבר מכרתי נעליים. אבל תראה, אני רוצה לך מלא נעליים. אתה צריך למכור עוד? אתה צריך עוד דברים? למה אתה בוכה אם יש לך נעליים? ואם הוא נכנס, והיה עם הגב לפתח, ולא ראה שנכנס עוד מישהו לקנות נעליים, ואתה במקרה היית בחנות את החבר שלו. אתה אומר לו, רובן, תראה, יש לך קונה נעליים. תחיל, מה אתה עושה עליי ביקורת? מה אתה רוצה ממני? למה כל הזמן ככה? זה לטוב אותך, אתה יכול לקנות נעליים. לקנות נעליים, לך עוד כסף.
צריך לעשות עוד עבודה. יש לך פה עוד מקרה שאתה צריך לטפל בו, זה הזדמנות. בוא, דבר איתו, אולי אתה צריך להוציא את המעבר למקרה. יש לך פה הזדמנות. כל פגישה עם החיים היא הזדמנות. אז אם מישהו עושה לך ביקורת, למה אתה נרעש כל כך? מה אתה כל כך פוחד? כי אתה לא רוצה לעבוד. הוא לא רוצה למכור נעליים. למה? כי תפוס במוחו שהוא לא בא לעבוד. תפוס במוחו שהוא בא לנוח. אומר, וואי, עד שסוף סוף מכרתי את הנעליים, עוד אחד בא. זה התפקיד שלך. אם אתה מבין שאתה מוכר נעליים, אם אתה מבין שאתה באת פה לתקן, אז אל תפקש שאני לעשות מישהו לחנות נעליים. אל תפקש שבא לך עוד הזדמנות. ואחרי שאני אגמור עם כל הזה, מה יהיה אז? יבוא עוד אחד. אבל אתה גם מוכר נעליים, ואתה גם שען, ויש לך הרבה תפקידים בחיים. ואם לא יבוא מפה, יבוא מפה, אם לא יבוא מפה, יבוא מפה. אל תקווה, אל תקווה שלא תהיה יותר עבודה. להפך. תקווה שיהיה לך מספיק כוח, שכשתגיע עבודה, תוכל לעשות אותה טוב. ולכן תכשיר את עצמך. כשאין עובד, מה אתה תעשה? כשלא נכנס מישהו לחנות נעליים, מה תעשה? יישב וילמד איך להיות מוכר נעליים יותר טוב ממשהו. אז כולכם יצאתם שילך לעשות פרסומת שיבואו עוד קונים. אבל אם יבואו עוד קונים, יבוא כהן, קונה עקשן כזה, שמוציא לך את כל הנעליים מהחנות ובסוף לא קונה, אומר, אוקיי, יש לך נעליים יפות, והולך. אז אתה צריך, אחר כך אתה מסדר את כל הנעליים ומקלל אותו בלב, חס ושלום. הוא אומר, למה בראש שלך לכזה מקרה? כשהיה לך הפוגה, שב תלמד. שב תלמד איך להיות יותר בן אדם. שב תלמד איך אתה מכשיר את עצמך להתמודד עם המצבים. ואל תגיד, זהו, עשיתי, ברוך השם, אני נושם, טוב לי ככה. יגיעו מקרים. רוצה או לא רוצה, יגיעו מקרים. אתה צריך להכשיר את עצמך, לקנות מסכים, לקנות את היכולות, להתמודד. לכן מה שפגם בגוף הקודם צריך לבוא לתקן, אבל אנחנו אומרים ומזכירים, באת לפה לתקן. ותבדוק את עצמך כשעושים עליך ביקורת, למה אתה כל כך שונא שעושים עליך ביקורת. למה אתה כל הזמן מראה את עצמך כמה אתה טוב. ראתה בינך לבין עצמך יודע איפה אתה לא טוב. זה נכון. לא טוב להיות כל הזמן בסביבה של ביקורת, אם זה עושה לך לא טוב, אתה לא מתקן. וגם אין טעם שכשאתה רואה את הדברים, שמישהו אחר יעשה לך ביקורת, רק כדי להראות שהוא גדול ואתה קטן. כמובן שגם זה לא טוב. אם הוא חברך ומראה לך אהבה, או שהוא המדריך שלך, אל תפחד מביקורת שעושה לך. בגלל גאוותך, רק כדי להראות שאתה גדול. זה לא עוזר לך. אומר, רובו תלוי השכר והעונש. אבל, שארית חלקי הנפש נוטלים חלק בשכר, ולא בעונש כנזכר. אז מה שבא בגלגול, הוא זה שבא לתקן. שאר החלקים, כשאתה בא לתקן, אל תזכיר אותם כל הזמן, ותוציא את התמונה מהכיס האחורי, ותגיד, תראה מי היה אבא שלי. יפה מאוד, אבא שלך היה צדיק גדול, וסבא שלך היה רב גדול, ומי אתה? זה מראה את כלונך עוד יותר. כשאתה מספר לי כמה בעבר היית טוב, אז למה עכשיו אתה לא טוב? ואתה יודע מי אני הייתי פעם? ואני אומר לו, אני גם לא רוצה לדעת, אני רוצה לדעת מי אתה עכשיו. עכשיו אתה צריך להיות איש עבודה. והנה כיוון, שהנפש הזו בכללותה סובלת אתה, האיסורים והעונשים, איזה נפש? המגולגלת שבאה לתקן. הבאים אל הגוף הזה בחייו, מלבד מה שסבלה, כבר בגופים הראשונים של שאר ניצוצותיה, וגם סובלת את צער המיטה הזו, בצער שלאחר המיטה. על ידי כך מתכפרים עוונותיה הראשונים.
יוצא מכאן שהאיסורים מזכחים. זה מה שהוא אומר. בגלל שהיא סובלת איסורים, אז אומר שמתכפרים עוונותיה הראשונים. משמע שהאיסורים מזכחים. אבל לא איסורי הגוף הגשמי, אלא האיסורים של הנפש המתייסרת, כך שהיא מקולקלת, שהיא ידיעת הרע, שזה מכשיר אותך לעשות סור מרע. לכן זה סוג של תיקון. ככל שאדם מודע יותר לרע, כך רוצה להסתלק ממנו. ואם תשאל אדם, תגיד, זה שאתה נוהג בכל התאוות האלה זה רע? אם הוא יהיה אמיתי, מה הוא יגיד לך? יגיד לך, תראה האמת, בשכל אני מבין שזה רע. בהרגשה, אני לא לגמרי מסכים שזה רע. אני חושב שיש בזה גם דבר טוב, ואני מרגיש שאני צריך את זה, ולכן אני לא מתגבר על זה. זה שבשכל אני מבין, אני מבין. אבל אני לא מסכים עם זה לגמרי. סימן שהוא לא מבין לגמרי גם בשכל. אין לו ודאות שזה כך, כי הוא לא מאמין לשכלו. יש לו אמונה יותר בהרגשת הלב מאשר בשכל. והוא נתון לליבו, כי רשע נתון לליבו. וכולנו מבחינת רשעים בעניין זה. שכשאני מרגיש שאני נהנה ממשהו, אז אני פועל אותו. אדם שלא התייאש לגמרי, לגמרי, מזה שישיג את תמורת נפשו בעולם הזה, ימשיך לרדוף אחרי העולם הזה. יקבל עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה, עד שיחליט, ברור לי, זה לא העניין. יש פה משהו מעבר, יש פה נקודה רוחנית, אני צריך לקנות אותה. ויכול להיות שאחר כך הוא שוב ייפול למקומות הללו, אבל זה כבר יהיה מפעם לפעם. בנפשו תהיה איזושהי בהירות, ואותה הוא צריך להחזיק חזק, וכשהוא בא למצרים, שישים את שרה בטבע. עדיף שיקחו אותה, עדיף שיקחו את הרצון ואת ההרגשה, ואת הגוף, ואת המעשה, אבל לא יקחו את ההשקפה. ולא יהרגו את ההשקפה הזאת, שאני יודע שפה זה לא יקרה לי. האושר שאני מחפש לא נמצא פה. אין טעם שאני אחפש את המטבע שעבד לי במקום שהוא לא עבד. אין טעם שאני אחפש בחדר הזה את המטבע אם הוא בכלל עבד לי בחדר השני. גם אם פה יש אור ושם יש חושך גמור, עדיף לחפש בחושך. עדיף לחפש בנקודה הרוחנית והנפשית, גם אם היא לא ברורה לי, גם אני לא מבין אותה. אני צריך לחפש את הפנסים הראויים. צריך ללכת עם מישהו פיקח ויחד איתו, שיעזור לי לחפש. צריך להדיק את הפנס של הנשמה, להעיר אותה, ללכת להתעין בסוללות, בלימוד תורה קדושה. ואז לבוא לחפש. ברור שאי אפשר לחפש במקום כזה. לכן, האיסורים או הידיעות החוזרות ונשנות, שזה לא טוב, שזה לא המקום, שפה לא מוצאים, שהגשמיות היא לא העניין, היא רק מקום לאימון. עד שלא נבין את זה טוב, אז צריך איסורים. אם מבינים את זה, כבר לא צריך איסורים. רק כשהם מגיעים, מבינים שזה הזדמנות לעבודה. כמה איסורים צריך? כל אחד לפי מקומו. ואומנם המצוות שעשתה בגלגולים הראשונים, וגם המצוות שעשה, זה הניצוץ אתה, יש לה חלק בהם כנזכר. ועל ידי כן, נשלמת תיקונה ושלמותה. ואומנם אם הייתה נוטלת חלק גם בעבירות שעושה, אתה זה הניצוץ שבא להתקן
לא היה לעולם שום תיקון אל הנפש. למה? כי הייתה חוזרת אחורה כל פעם. לומר צדיק בא לעולם. ויש הרבה נפשות מקולקלות, כמו שראינו בנוח. הוא לא, לא מתרגש מהן, אז זה מקולקלות. הוא ממשיך בשלו. והיות והוא ממשיך בשלו, אז הם יכולים לצעוק עד מחרתיים. 120 שנה שיצעקו, הוא בונה את הטבע, הוא בונה את האמונה שלו, הוא בונה את המסגרת שהוא יודע, כשיבואו המים הזדונים, של השאלה, מי השם אשר ישמע בקולו, ומה העבודה הזאת לכם, הוא יהיה בטבע. הוא יהיה במסגרת אמונית שלא מפריע לו. שיהיה מבול, איזה מבול שיהיה. הוא לא ייפגם. אבל אם הוא לא בונה את הנפש שלו, אין לו את המסכים. שמסר זה בגמת רם 120, כנגד כל 120 שנה, כנגד כל דין שיבוא, דרך כל מקרה שיבוא, הוא לא מתגבר. וכשיש את הכוח הזה, אז גם, כמו רבי עקיבא, אם סורקים גופו במסרקות של ברזל, עדיין אומר, מה אתם מתרגשים? באנו פה לעבוד. אז עם זה אני אעשה עבודה. אדם צריך את השקט הפנימי הזה בשביל זה. לכן אומר, אם הוא היה נפגם אותו חלק שכבר תוקן, לא היה לעולם שום תיקון אל הנפש. לכן הוא לא נפגם. הצדיק לא נפגם. בכל הגלגולים שבעולם. כי לעולם האדם חוטא ומוסיף פשעים על חטאיו הראשונים שקדמו לו בגלגולים האחרים ואין קץ עליהם. אבל כיוון ששאר חלקי הנפש אינם נותנים חלק ברשות הניצוץ הזה אלא בזכויותיו, נמצא שעבירות נשלמים להתכפר ואינם נתוספים. יש בזה נחמה גדולה. דהיינו, אדם צריך לדעת תמיד מתקדמים. כששואלים אותך או כשאתה שואל את עצמך, תגיד, רובן, מה המצב? תגיד, יותר טוב. אתמול היה טוב, היום יותר טוב. למה יותר טוב? התקדמתי. ואתה מרגיש ככה? האמת, אני אגיד לך, שימון חברי הטוב, אני מרגיש היום, סליחה על המילה, זיפט. רע מאוד. אבל אני יודע שאני בהתקדמות. העולם מתקדם, אני מתקדם איתו. ואפילו על זה אני מוכן להיות שמח, ועם השמחה הזאת אני רוצה לעבוד עבודת נפש כדי לתקן. אנחנו מתקדמים תמיד. אותם חלקים שבאנו מתקדמים, אם לא, אנחנו מקלקלים כל כך הרבה, לא היה לזה שום אפשרות לתקן. והזכויות מתחדשים ונוספים בכל גלגול, ניצוץ וניצוץ, ועל ידי כך יש סיום אל בחינת הגלגול, ואל תיקוני הנפש. והבן זה היטב. על דרך זה נשלם את הנפש בכל ניצוצותיה. על ידי הגלגולים עד שיושלמו להתגלגל ולהתקן כל הניצוצות. מראש הנפש ועד רגליה. וכדן, הסתיימין, וכאשר הסתיימו רגלין, ליתה משיכה. כאן נזכר בזוהר פרשת פיקודי, דפרש נולחת, בסוף פרשת ויקל, שזה נקרא עקבי דמשיכה. אנחנו מתקדמים כל הזמן, איך זה מסתדר עם מה שלמדנו לפני כן, שאם אדם לא נזהר מן החטא וחזר להשתקע עוד בתוך הקליפות גבע ראשונה, הוא וכל הניצוצות הנמשכות ממנו תלויות בו, הם בעצם... אבל איזה ניצוצות לא נזוקות? איזה ניצוצות לא נזוקות? אותם אלה שבאו יחד איתו להמשיך לתקן, והם באו לעזור לו, הם לוקחות רק את הטוב ולא את הרע. אחרת הם לא היו מתקנות. והן ממשיכות להתקן. ואחר כך על ידי איסורים שמביאים לו מלמעלה, מביאים אותו עוד פעם למצב סביר, כדי שיוכל להמשיך לתקן. ואם לא נותנים לו עוד יותר איסורים, לפעמים צריך לתת מבול, או רעידת אדמה, או מלחמה. ואז המלחמה עוד פעם מאפסת את העולם.
העולם נכנס לכאוס, עושים לו מלחמה. מלחמת עולם, רגע, בוא נעשה סדר, אפשר להמשיך ככה עם העולם, אנחנו ניכחד. פתאום תהיה פצצה גרעינית, אומרים, רגע, זורקים פצצה על הירושימה ונגסקי? צריכים לעשות מזה סדר. בוא נעשה סדר גם בגרעין. פתאום יש הסכמים, אותו דבר בנפש קורה. אדם שנירש פתאום רואה, רגע, כזה כאוס יש לי. רגע, בוא נעשה חשבון, מה קורה פה? אבל חוץ מזה, חוץ מהיסורים האלה, גם אותם נפשות שמתגלגלות יחד עם הנפשות, מתעברות יחד עם הנפשות שבאות בגלגול, גם הן זוכות להמשיך להתקן. אחרת לא היה התיקון לעולם. אז אני מבין שכרגע, לפי זה, מי שכן בעצם זוכה, מהמעט נניח, מהמעט של הנשמה שבאה לתקן, אז היא זוכה. אני שואל לגבי הנשמה עצמה, כשהיא לא מסיימת את המדרגה בצורה שלמה, לכאורה אנחנו מבינים שתמיד היא חוזרת עוד הפעם מההתחלה. אז לכאורה, איך זה, איך האדם כן מתקדם, אם הוא לא סיים את המדרגה שלו, כל פעם הוא חוזר מההתחלה. אבל אם הוא זוכה לתקן, נגיד, 3/4, אז הרבע הזה בא, והוא כבר לא יורד אחורה. אז יש חלקים שכן מתקנים, אז הם ממשיכים להתקדם. והם באים לעזור לאחרים. אם הם מצליחים לעזר בהם, אז הם עוזרים לאחרים. למשל, כדוגמה גשמית. בן אדם עכשיו רוצה להמציא מטוס. האם הוא צריך להמציא את הגלגל? לא, משתמש בהמצאה של הגלגל. האם הוא צריך להמציא איך יוצרים זיכרון במחשב? לא, המציאו כבר זיכרון במחשב. משתמש במה שהמציאו. לכן, כל ההמצאות הקודמות באות לעזור לנו, ומאפשרות לנו להמשיך להתקדם. אחרת המדע היה נתקע איפה שנתקע אז. אתה רואה שגם מבחינה חיצונית זה עובד ככה. כל הזמן מתקדמים כי מסתמכים על הדברים הקודמים. אבל פעם לכאורה היו לומדים יותר מהיום. אבל היום אלה שלומדים מסתמכים על הדברים הקודמים, ויש כאלה שלומדים עוד יותר. ומסתמכים על הדברים הקודמים ופתאום ממציאים דברים חדשים. כך זה קורה גם בנפש. שאלה ראשונה, מהו החלק העיקרי המתגלגל בגוף? ומה היחס בין חלק זה לשאר חלקי הנפש שכבר באו בגופות אחרים ונתקנו? שאלה שנייה. במי תלוי השכר והעונש, ומדוע חלקי הנפש המעוברים נוטלים חלק רק בשכר, אבל לא בעונש. שאלה שלישית. במה עוזר הצער לכפרת העוונות? ומדוע אין מדובר בצער של הגוף הגשמי, אלא בצער הנפש? שאלה רביעית. מאיכן אנו מוצאים תקווה והבנה שהגלגול יגיע לסיומו ולתיקונו? ושהניצוצות יושלמו להתכפר.
הניצוצות יושלמו להתכפר. שאלה האחרונה, מה העיקר? ההבנה שצריכה להוליך את האדם מתוך העובדה שהוא בא בגלגול. עד כאן היום, תודה רבה.